תגיד, חשבת פעם להיפרד? מה? מה עושים? ועדת פעם ראשונה שלי בטיפול זוגי. חברים, תנו לי לנהל את הטיפול. תגידו, אתם מרוצים מהזוגיות שלכם? שווי. זאת לא שאלה אליך, זו שאלה ליעל. יש לך בכלל תלונות אתם? מה, היא לא שמעה שהייתי מועמד ל100 פנים היפות בעולם? פעם זה? למה לעשות? דחוף בדיקת ראייה. עומר, איזה שיר הקדשת ליעל? ליעל, מה, את... נו... לא ממש משקיע ברומנטיקה. יעל, איזה שיר של עומר את הכי אוהבת? מגנט של בלגן, איתך זה מסוכן. זה של גל, ממלי. לא כל כך בקיאה בקריירה שלו. תגיד, חשבת פעם להיפרד? מה? לא ממך. את הדבר הכי טוב שקרה לו מאז שהוא שיקר לגבי הגיל שלו בכוכב נולד. להיפרד מהלוק פנג'ויה? אתם חייבים להכניס זוג נוסף ליחסים. אין, מוכרים להסכים. למה? זוג משקפיים. משקפיים. הבעיה היא שאתם לא רואים אחד את השנייה בעיניים. תתקדמו לקטליה אייוור. תראו יותר טוב, תראו יותר טוב. אתם נראים שש. משקפי ראייה של קטליה. לראות טוב, להיראות טוב. להשיג רק באופטיקנה. גידי, אנחנו משלמים לה על זה? לא, מה פתאום, זה על חשבון אופטיקנה. נקסט! אנחנו גרים כאן.